נכבד גבירותיי ורבותיי, ערב טוב נתניה! ערב טוב וחודש טוב אפשר לברך. ערב טוב קהל נכבד, גבירותיי ורבותיי, ברוכים הבאים לקונצרט החגיגי והמיוחד והמכובד שלנו הערב. אני נועם גילאור ואני מאוד שמח להיות כאן איתכם הלילה במקום הקסום הזה. איזה אמפיתיאטרון, זה באמת, הנגנים פה אומרים שזה לוקיישן ממש מדהים, והים מאחורינו, אתם רואים אותו בתור התפאורה של המופע הזה, ותאמינו לי, זה הולך להיות מופע מדהים, אנחנו פה מאחרי צהריים בחזרות, ואת הקונצרט הזה פתחה תזמורת הנוער הייצוגית של הקונסרבטוריון העירוני נתניה! איך אתם מנגנים, איזה יופי, הם פתחו במחרוזת משיריו של יוצר ומלחין ישראלי פורה וחשוב, שפס הקול שלו הפך מזמן להיות פס הקול שלנו ונופת תרבותנו, והערב הזה החגיגי מוקדש כולו ליצירתו. יש לי תחושה שהוא עוד יגיע לכאן לבמה הזו הערב. מכל מקום, את המחוזת איבד המוזיקאי והמנצח רועי פרידמן, שכאן ישב על הפסנתר, מגיע אותו בחיאות כפיים. ועל התזמורת ניצח המנהל של הקונסרבטוריון העירוני מר מוטי מירון. איזה תענוג, תודה. פסטיבל עיר פוגשת מוסיקה התקיים כאן בעיר, זו השנה השמינית ברציפות, כמיטב המסורת בין יום ירושלים לחג השבועות, והשנה התקיימו במהלך שבוע הפסטיבל אירועי מוזיקה מגוונים ורבים לכל המשפחה בכל רחבי העיר, והקונצרט הזה, קונצרט הגאלה, שלא התקיים במועדו, התקיים כאן הערב יחד איתכם, ואנחנו מאוד שמחים שבאתם, והכי כיף לשמוע שהקהל מוחא כפיים בזה שהוא הגיע לקונצרט, כל הכבוד, תודה רבה לכם. אני רוצה לציין שהפסטיבל הזה הינו פרי יוזמתה ותמיכתה של ראש עיריית נתניה, גברת מרים פיירברג עיקר. ואת כל אירועי הפסטיבל הפיק אגף האירועים בהיכל התרבות העירוני בניהולו של מר בני אפרים, מנכ"ל עמותת היכל התרבות, וצוות אגף האירועים שלצידו, בניהולה של ציפי ליפשיץ, אביבה פרץ ורלי בן סימון שלצידה, הניהול האומנותי של הפסטיבל של דבורי שגיא! בראבו, אמרו כאן בצדק. והגברה ותאורה, חברת מור קול, כאן בקונצרט, עושים עבודה אדירה, תודה רבה לכם שם. קהל נכבד, מכבדים אותנו גם בנוכחותם, גברת שושנה זילברברג, חברת מועצת העיר נתניה, הממונה על התרבות והאירועים בעירייה, וגם גברת רינת עפרון, המפקחת על המוזיקה במחוז מרכז, ואני מתכבד להזמין לכאן לדברי פתיחה וברכה בשם העיר נתניה ומועצת העיר וראשת העיר, את חברת המועצה. בואו נקבל בבקשה את גברת שושנה זילברברג.